יש לנו כיור אחד בבית. איך אפשר לשמור על כשרות בין בשר וחלב? טוב, קודם כל, תרגי דנית, את לא הראשונה בהיסטוריה שיש לה רק כיור אחד בבית. לאבותינו ואבות אבותינו גם זה מה שהיה. ואני יכול לציין, גם אני כזוג נשוי טרי, היה לנו בבית כיור אחד בלבד. כמובן שישנם הבדלים בין כיור חרס לבין כיור מתכת. ההבדלים מאוד מאוד משמעותיים, כי מתכת בולעת אבל גם מוציאה טעם. חרס בולע ולא מוציא טעם, ואם כך אנחנו בבעיה קשה. ולכן צריכים לדעת ולשים הבדלה ברורה. תוודאו שני דברים. ראשית, שהמים אף פעם לא יהיו רותחים ברתיחה של למעלה מ-45 מעלות. כי גם בתחתית הכיור ישנם שיריים. ואיסור בשר וחלב גם אסור לאכול ביחד, אסור גם לבשל ביחד. ואם אני שופך מים רותחים ובתחתית הכיור הצטברו שיריים של בשר וחלב, אני עלול לבשל. אז קודם כל, לא להשתמש במים רותחים, לא במים חמים מדי, ותעשו לכם הפרדה. אתה מדבר על המים שיורדים מהברז. שיורדים, כן, שיורדים מהברז. ופשוט לעשות הפרדה, לעשות איזשהו סימן, עכשיו יש על הכיור, עכשיו יש בכיור שימוש חלבי, עכשיו בכיור שימוש בשרי, שימו לב לא לערב ביניהם, ואז אפשר לעתים בסימונים, לעתים עם איזשהו דגלון, כל אחד יעשה לעצמו את הסימונים שמדברים אליו, אבל לוודא שבכיור עצמו אין רתיחה והפרדה בין הכלים. אני רוצה גם להוסיף שיש איזה עניין בתורה, אנחנו יודעים כל דבר יש בו גם עניין רוחני שמסתתר מאחוריו, ואני פעם למדתי על בשר וחלב דבר מאוד מעניין, שזה מסמל את מידות, דיברת על מידות קודם, על המידות של האדם, את מידות הגבורה והחסד. החסד זה ההשפעה, הנתינה, הגבורה זה יותר הצמצום, יראת השמיים. הבשר והחלב הם במישור הרוחני, כאילו אתה מערבב את המידה של החסד והגבורה באופן כזה, שאתה פוגם בנפש של עצמך. זאת אומרת, אדם שאוכל בשר וחלב ביחד, זה לא רק עניין פיזי, זה רוחנית, משפיע עליו רוחנית, מבלבל את המידות שלו. בהחלט, אבל בוא נזכור שבסופו של דבר, האדם צריך כן לדעת לשלב אותם. נכון. אבל לשלב נכון. כל אחד במידה. כל מידה במידה.